אני יוסי טל, נהג פינוי אשפה, עובד כבר 16 שנים בעירייה. עבודה נקייה ומסודרת. אני עכשיו הפעלתי את הדחסן, פעולה עכשיו עם הג'ויסטיק. לוחץ על הג'ויסטיק, הזרוע יוצאת, ברגע שהיא חובקת אותו, היא מעלה אותו למעלה, ואז אנחנו מבצעים את השפיכה. שפך הזבל, אני מוריד את הפח בחזרה, הפח יורד, חוזר למקומו. עכשיו, אני מסיים פה לרוקן את הפח, ואז מאחריי מגיעה המסעית של השטיפה, שטיפת המכולות. העובד שאתם רואים יחד עם הנהג, הוא גם מוודא שהכל תקין, הוא מתחזק את המכולות, וגם בודק אם צריך לשטוף אותם או לא. אנחנו באים לכיוון מכולה, ויש לי את הכוונת, נצמד למכולה באמצע, מעביר את הכוח למתקן, ומתחיל לעבוד. הכל בפעולה תחת שליטה של הנהג. ברגע שהמכולה נכנסת לבפנים, אני לוחץ עוד פעם לחיצה על הג'ויסטיק, נכנס לתוך המכולה רובוט עם שתי ראשים מסתובבים בלחץ של 160 בר ומנקה לפנים יסודי את כל הלכלוך וכל הזוהמה, מוציאה אותו כמו חדש, וגם שטיפה פנימית ושטיפה חיצונית. בערך זה בסביבות דקה, גם השטיפה הפנימית והחיצונית. ובסוף הפעולה נשמע לי צפצוף קטן, ואז אני יודע שסיימתי את הפעולה ומוציא את המכולה החוצה. אנחנו רואים עכשיו פחים מוטמנים שהם נפתחים על ידי שלט. ברגע שזה עולה למעלה, המסעית מרימה ומכניסה אותם, מוריקה את כל האשפה. לאחר שפינו את האשפה, מנקים עם מכונה שנקראת גרני, כל המשטח מלמעלה על מנת שהוא יהיה נקי ומסודר. אנחנו עושים את כל המאמצים של התושב יהיה רק טוב, נקי, כמו שצריך.